הגענו לרגע החשוב ביותר מאז הוקמה הממשלה, רגע העברת התקציב. במקום שנוכל לברך על הניסים, אנחנו מקבלים בתקציב הזה על המיסים. אחרי 3.5 שנים של בלגן, ניהול כושל ושיתוק מערכות, הקמנו ממשלה בישראל. ממשלת השקר עושה תמיד, אבל תמיד, את ההפך הגמור ממה שהבטיחה. מדינת ישראל נמצאת ב-7% צמיחה בשנה. 7% צמיחה? מה אתם חושבים, שהצמיחה הזאת באה מ4 חודשים? כל אחד יודע שמביא קצת בכלכלה, שזו תוצאה של הכלכלה המצוינת שאנחנו עשינו. מולנו, בעיקר מול האגף הימני יותר בממשלה, יש קמפיין מופרע של דה-לגיטימציה ופייק. אולי כדאי ששקד תפתח כבר פודקאסט ששחרר אותנו מההדלפות העצמיות הללו. מכל מקום שומעים, כולנו שומעים את זה, הגד שממשלת ישראל מעבירה את כספי המיסים שלנו לחמאס. עם כל הוותק והניסיון שלי בפוליטיקה, אפילו אני לא העליתי בדעתי שהכסף של אזרחי ישראל יועבר מתקציב המדינה דרך רע"מ לעמותות של התנועה האסלאמית. מכל הטענות בעולם לבחור דווקא במימון חמאס, נתניהו האיש שהמציא את מזוודות הכסף לחמאס. 4 חודשים בלבד אחרי כינון הממשלה הרעה הזו, בנט בקושי עובר את אחוז החסימה, אם בכלל. זה ביבי, זה אתה, זה אתה. זה המודל העסקי שלך, ביבי. כאל מול השקר, סופה של האמת לנצח.